התחיל את הסרטון, שלום. מי שלא נרשם לערוץ, אני באה אליו בלילה. כולם עושים סאב. אנחנו רוצים להגיע ל10 סאבים. יש לי את הפוקוס ואת הקלאש. יש לי הרבה סאבים. כמה סקינים יש לך? לא הרבה, אני לא קונה. לי יש 102. התחלנו סרטון ואנחנו גם... הוא צופה אגב. תדעו, אז אם אתם גם רוצים לבוא, אז... תרשמו את השם שלכם בתגובות. תשימו סאב. ולייק. אגב, מי שלא יודע, יש לו ערוץ יוטיוב. לכו לתגובה שלו, תתעשו וגם תנו לו סאב. ניקסון גיים. ניקסון גיים. וואי, מי שומעים פעם? שבר לי את ה... מה זה החרא הזה? תראו איזה סקין יש פה! איפה? What the fuck? מה? בואו, תראו! איפה? מה זה? מה זה הסקין הזה? יש לי כתר. גם לי. נראה, אז לא להיות גרוע כמו שאתה אומר. לא, מה? הפסדתי. טוב, לאיירון מן? מה? בוא. לא, פה איירון מן. איפה איירון מן? בוא. לא, מול איירון מן, הכל טוב. זה כאילו שילד, בנוסף. אני מקבל את האיירומנים. אני מקבל את הצ'סט שלו. נחת כבר? אז תגיד, יש אולי איזה משהו כאילו... יש הרגליים של האיירומן! יש נשק? תקשיב, יש לך את הסקין של האיירון מן? לא, אבל של הבטל פאס יש לי. בסדר. יש לך אולי נשק? יש לי כזה באפיק וטואלט MG כחול. סבבה. תקשיב, יש שיטה להשיג את הסקין הזה, אבל בדקתי אותה וזהו, הרסו אותה, כאילו פורטנייט ראו אותה, והיא באמת הייתה מביאה את הסקין. דריה, אנחנו באים. לא, אני מחכה פה לזה, נו. טוב, זה לא כזה אכפת לי, יש לי את הרגליים שלו. נעריה פה, הוא קרוב. למה אתה קורא לו נעריה בפעם 1000 הוא נריה? תקשיב, הוא אוהב לקרוא לו נעריה. הוא מוזר. למרות שאני איתו אין לי בעיה, כאילו, כן? גם אני קורא לו בשמות מוזרים. כן. אני קורא לו נרי 90. נכון, אני לא יודע למה. כי אתה משנות ה-90. איזה ריס? אתה מת? מה? הרגע מתת מפול? מה אני רואה? הוא מת מפול דמג. אני בא להרים פה. יש לו כאן מדקיט. גם לי, שאני אביא לו. נעשה לו הקרב, מה אתה אומר? תעשה לו הקרב, לא כזה אכפת לי. הוא לא, לא בבעלותי. הוא לא בבעלותי. וואו! חטפתי פול דמג' ודפקתי לאבן בקה, מצטער על זה, אני אהרוג אותה. תגידי, אני לחכות פה לחללית או שהיא... תקשיב, אתם לא מבינים מה קרה לנו פעם אחת. אנחנו היינו במקום של איירון מן, חיכינו כל המשחק לחללית, בסוף יצאת האיש של דום, הרגתי שם את כולם, נריה לא עשתה כלום, ואז השגתי את הדום. נרי, אתה רוצה אחר כך שאני אערוך את הסרטון? אני עורך בפרימייר פרו. הוא לא עורך. נו כן, שאלתי אותו אם הוא רוצה שאני אערוך לו. אבל לא יודע לערוך. אני יודע לערוך. תראו מה יצא לי מטבע רגילה.
מה הסיכוי, אחי? אני מטורף עם הנשק הזה. וואו, סקאר כחול. עכשיו יצא לי לנג'ידרי. תראה, יש לכם שוקווייבים לזירו בילד זה מטורף. נודה שמעתי יריות עכשיו. אני הולך להרוג אותם. איפה? הכל טוב, הם עליי פה, הכל טוב. וואי, באתי לרגע לבנות, הזכרתי שזה זירו בילד. אחד קרק. אחד נוק. אתם רואים? אנחנו אמרנו שצפי יבוא אם הוא ירשום את השם שלו בתגובות וזה, וקיימנו. למי שרוצה שכנס SMG אפיק. אני צריך שוטגן. הנה, שם יש לך. איפה שסימנת את ה-SMG? כן. הרגתי שם את כולם. אם אתם רואים אנשים, תגידו לי, אני פשוט להרוג אותם. אוקיי. נראה אתה בא ל... אל תגיד לי שאתה מפול דמג'. חטפתי. אוקיי, אני שומר מדקיט, אתם אוהבים לפול דמג'. אני לא, אני נפלתי אחי, כי נגמר לי איירומן. וחטפתי פול דמג'. תגידו, מה כל אחד שומר? אני מיניס וזה מדקיט. אני מיניס! אז כמה מיניס יש לך? 6. לא, כי אני שומר כולה 2, אתה מבין? מצאתי מקום סולי. לא, אני מכיר את המקום הזה. בקט שלי! אוויר, סתם. הכל טוב, לי שוטגן, יש לי... שמעתי יריות, באלוהים. בואו לאוטו. איפה האוטו? נעריה, כנס! בואו לפה. פפיר. תעלה אחי על הגג, למה נעריה שחק את המושב. הנה, עליתי. לאן אתה הולך? נבוא! פאק! זה של איירומן! איפה? לא, אבל זה של הוומן שלי. לא אכפת לי מהוומן. כן, זה של הוומן שלי. איפה אתה? תקשיב, זה לא מרגיש כאילו הרוציות שלך. פאק, יש עליי פה טריו, פאק. דקה, אני בא. ננסה להגיע לפחות. יש פה, בבקשה, יש פה שלושה קוינים. לא? אחד נוק. אני בא. אתה מת? אחד נוק, כפרה עליכם, בואו. דקה, אני מנסה לעבור. נו, בבקשה, אבל הם פינשו אותי, תבואו לקארט שלי, אין לי כוח. סבבה, אני בא, הכל טוב. כל פעם שאני עם טיפים הם לא באים איתי לאף מקום. תיזהר, הם תו שם, תיזהר! נריה, בוא נרי. הם הרימו את הטים שלהם, כי שמתי אחד בנור. יש להם ג'יקפיק, יש להם. תיזהר, תרסס. טוב שלך. תרסס אותו. טוב שלך? הוא 0 HP, תהרוג אותו, אתה יכול. אימא'לה! מה? נריה! איך מתת? הוא מת אחי לפול דמי. טוב, בואו נעשה לו צוצו ונעשה משחק אחד במוד. איזה מוד? של החדש. רילוד. לא, החדש, אתה לא ראית? Day of Doom? כן. הוא לא מאוד כזה כיפי, אני רוצה רק ירו. כבר זה יותר מדי זמן.
יאללה, שימו רדי. רדי? נריה. נריה. מתי אתה מעלה את הסרטון? היום אני יכולה. כן, אנחנו היום? עושים כל יום, הוא עושה כל יום סרטון מראשון עד חמישי. יופי שאני לא יכול, רק בשבת. אתה רוצה כאילו שאני אערוך לך סרטון? יש לו דיסקורד? לא. יש לך? לי, כאילו יש לך שלי. תשאל אותו אם הוא יכול להביא לך. הוא שואל אם יש לך מייל. כן, יש לי מייל. כן, אני יודע, גם שומעים פעמיים נראה לי. מצטערים על זה. באמת יש כאן בניות. מתישהו. אגב, אני יודע מה? בגלל שהוא צופה, אז ניתן לו אם יהיה את ה... לא אני אירו! גם אני, כולנו. אם מתישהו יהיה צופה. שיהיה, אז נהיה עם זה. יצא לי קפטן אמריקה. דרך קפטן אמריקה יצא לי הכי ריף, פיסטול, סקארל, ואת הזה של וולברין. שורי! גם לנריה יש אותו דבר. לי יש קפטן אמריקה. איזה מגניב שיש אין סוף. עכשיו תקשיב, אם אתה מכיר את המוד הזה או לא, צריכים לשמור על האבנים, סבבה? כן, אני יודע. אם אתה מכיר את המוד של טאנוס של פעם, אתה אולי ראית איזה יוטיובר שמכיר את זה, אז זה. עד אבן אני פה שומר עליה. מישהו בא? פה, נחתה אבן, בואו דחוף לפה. תחשוב אם הייתי אדום עכשיו, נגי. ככה הייתי 13. כבר באים לאבן, כבר באים. הרגתי אחד. מישהו עוזר לי? אני פה. יופי. בואו נהיה בקבוצה. ואתה? בואו עכשיו פשוט לשמור פה, הנה אנשים. צא, אני יוצא לי. סגור אחריי, אתה יכול? פגוע מת, הוא הדאבל SMG מטורף. לא, הם לקחו! באים לאבן. מת? רק? לא, לוקחים את האבן. מתים כולם. יופי, כל הכבוד. עוד מעט ננצח, יש לנו כולה 75 קילים, כאילו אני אומר את זה כאילו כלום. יש פה עוד מישהו. וואי, הוא קרק. לא מתתי. יאללה, אני אולי איירון מן, יתפנל. איי! וואי, בבקשה שאני איירון מן. יש, לא, אורמן שילד. איירון מן. לא. אני עם הנשק שלו. מתו. רק. פגוע? לא, הפכו לדום, מישהו הפך לדום, איזה באסה. הולך לפרק לנו עכשיו. היי, מה נעקר? איך לקחו את האבן, איזה באסה. אדום פה, תקשיבו. בואו נפרק אותו. תקשיבו, הנה אדום, הוא לא פרצוף. אני איירון מן! אדום הורגתי, תקשיבו. אדום פה, פרק את כולם. אני איירון מן! אולי גם איירון מן.
לא. זה כל העולם בא. גם איתי בא. לא, שמרו על האבנים. יופי. מת. וואו משין. הנה אדומים. מת. טוב אתה. תקשיבו, אני פשוט לא מת. הנה אדום. אדום, בא. תקשיבו, כולם רססו לו את הפנים פשוט, אוקיי? למה האבן ככה חשופה? מה זה? תראה לה, הנה אדום! אני רוצה לוור משין! לוקחים את האבן! איירון לבן! יופי? אני איירון מן! מת! תראו, אני איירון מן! תגידו, יש פה אבן! לוקחים את האבן! לא מאמין, לוקחים אבן! לקחו עוד אבן, למה אף אחד לא שומר עליה? חשבתי שומרים! נרי, הרגתי אותו. תן לי גם ספלשים. וואו משין! תעופה. יש אולי אבנים? יש עדיין אבנים או אין? אוי, מה? אדום, אחי, אדום הוריד לי לייזר. פגוע מת? אוי, תקשיבו, אני מטורף עם האיירון. מת? הנה עוד אחד. חילוק. מת? וואו, בוא'נה. עשיתי עכשיו בית ספר ל3 אנשים רצוף. פגוע, מת. אדום הנורא. אתם יורים בו? אני יורה בו. הרגתי את אדום! יפה, וואי, אני פגעתי בו מלא. הייתם צופים הרבה בסרטונים של נריה? אבנים! כי נגיד מי שמשחק איתנו כן צופה. זה אבן נדום! הרגתי, יופי, שומרים טוב פה. יש דום חדש! בוא'נה, יש פה מנוסים? אני מת! תקשיבו, נריה, לאן הוא עליו? הלו, דן? מה? תקשיב, נריה הלך לאנשהו, לא עונה. לא, מתתי עם האיירון מן. שורי. הלו, נרי, מה קורה? כן, לא שמעתי אותך. יופי, טובה שמירה. תקשיבו, הם לא חוזרים! כן, אני לא שמתי לב. נריה, שומרים אותך קצת לא טוב, אני מקווה שלא שומרים אותך ככה בסרטון. כן, יופי. פגעתי בו? וואי, שורי זה אחד החזקים. לא, הוא לוקח את האבן, יופי. יאללה, לפחות ננצח במוד. ואז נגיד ביי, אולי אתם תספרו אותי בסרטון. כן, אני קיפטן אמריקה. אני הולך לדום. יש לך גיי. אתה זז? לא, באמת לקחו?
לא לקחו. יש, יאללה, דום מת. יאללה, יש סיכוי. 2 אחרונים. מה זה יש סיכוי? כנראה ניצחנו. מי שזז גיי. מה זה? חייבים להרוג את האחרון. לא, יש דום חדש. ממש כנראה אוהב לצעוק. נכון. מה קורה? אוהב לצעוק כנראה. יאללה, הדום האחרון, נו. יאללה, הדום הנורא! כן, יאללה, כולם מפרקים תופינים. אבל הוא כל פעם מקבל חיים. כדורגל. אגב, מה לדעתכם? הדום הנורא 0 HP! מה לדעתכם עליי שאני כשחקן נינטנדו? לא מאמין, הרגתי נראה בן יונה! אין לו חיים, פגעתי בו מלא! יש! טוב, ביי. ביי לכולם. ביי.